כך נראה היום אולם הדיונים בעת דיון בוועדת חוקה על תיקון לחוק לשון הרע. התיקון המוצע לחוק לשון הרע יגדיל פי שישה את הפיצוי שנפסק לאדם הטוען שהתקשורת הוציאה את דיבתו. באדם הכוונה לפוליטיקאים, טייקונים ואנשי ציבור בעלי שררה. אלה האנשים שהתקשורת חוקרת, ואלה האנשים שהתיקון המוצע נועד להרתיע את התקשורת מלחקור. הצעת החוק הזו היא הצעת חוק שאיננה פוגעת בחופש הביטוי. לא רק שזה יהרוג את העיתונות החוקרת, זה יהרוג את זכות הציבור. יהרוג את השקרנים, זה הכל. לא. תמריץ להקפדה על עיתונות אחראית או איום על חופש הביטוי והדמוקרטיה? טוב, אורי, אולי זה בעצם מגיע לתקשורת. מי שיפרסם רק אמת לא ייפגע, נורא פשוט, לא? תשמע, אתה יודע מה? אני אתן לעמיתי לדבר על החוק, אני אדבר קודם כל על המחוקקים. בכל משטר והאפל ביותר בהיסטוריה יש תמיד את הדרגים שמכשירים את העבודה. זה בדרך כלל מחוקקים ועורכי דין. במקרה הזה יש לנו את יריב לוין שמשלב את שניהם. אז אני רוצה להגיד משהו לאדון יריב לוין, ישר ולעניין. בוא, קח אותי. אני והחברים שלי לא נפסיק לכתוב, לדעתי זה רק יעשה לנו מוטיבציה. אני מתכבד להיות הראשון שיגיע לבית משפט, אני חושב שאתה אידיוט, ואני מתכוון לקו הגנה מאוד ברור, אמת דיברתי. קודם כל, תעשה טובה, תרשום צ'ק על סך 500 אלף שקל, תשאיר אותו פה בקבלה. אני מקבל פה מיליונים, אין לי בעיה. בוא תסביר בעצם, איך החוק הזה מצר את צעדי העיתונותיים בכלל? אחד משלל חוקים, התיקון לחוק איסור לשון הרע, צריך להבין שהוא מדבר קודם כל על פיצוי ללא הוכחת נזק. כלומר, החוק הקיים קיים. כן. בן אדם שהוציא לשון הרע ישלם פיצויים, יש לנו כאן אפשרות לפיצויים ללא הוכחת נזק. מה שזה גורם כן. בפועל זה שכל טור ביקורת, כל מאמר דעה וגם כל פרסום כתבה... כל דבר שנאמר פה. כל דבר שנאמר פה, אתה משחק ברולטה. אם היה והתברר שיש איזה משהו שאיננו אמת, אתה יכול להגיע לפיצויים של עד 1.5 מיליון שקל בלי הוכחת נזק. בלי הוכחת נזק זה אומר, בלי שאני מוכיח, נגיד עם הפרסום עליי, שבכלל נפגע המוניטין שלי, רק שזה לא היה נכון. כל משפט שאתה תגיד, רוגל, יש לך מאכלת של 1.5 מיליון שקל על הראש. אני רוצה לספר... רק משפט של עובדות או גם משפטים של פרשנות? חשוב להסביר את זה. שאלה מאוד טובה. אם הפרשנות, אם הביקורת שלך הייתה מעל ומעבר, ואתה יודע, זה במקלדת. כן, כן, או בפה. 1.5 מיליון שקל, רוגל. כל משפט שאתה כותב. עכשיו, הידיים שלך שוקלות 100 טון בטון. התביעות האלה, אגב, זה לא רק בלשון הרע, יש גם תביעות הפחדה על רשת קופי טו גו בזמנו. אז מה יקרה בפועל לעיתונאים? מה יקרה בפועל? מה שקורה באנגליה, שמיליארדרים סעודיים ותנועות איסלאמיות קיצוניות הגישו תביעות אסטרונומיות נגד כל תחקירן בריטי שרצה לעשות תחקיר על מימון הטרור הבינלאומי. אין יותר תחקירים על טרור בינלאומי, זה מה שיריב לוין עושה. אין יותר עיתונות, כי אתה מפחד. זאת אומרת, אז לא היו יותר תחקירים על פוליטיקאים, לא היו יותר תחקירים על אנשים עם שררה, על אישי ציבור, על טייקונים, אבל אולי גם חיים של אנשים תמימים לא יערסו, אז אולי זה לא דבר כזה נורא. אני חייב להגיד שאני קצת חצוי בעניין הזה, כששמעתי על זה, קודם כל החוק הזה כבר קיים, זאת אומרת, זה רק התג מחיר שלו גדל. נכון. זאת אומרת שאם יש, איזה עיקרון בעייתי בחוק, אז הוא גם היה כבר קודם. אני כן חושב שהידיים שלך צריכות להיות מבטון על מקלדת אם אתה אומר משהו לא נכון. אם אתה אומר משהו לא נכון על בן אדם, בציבור, אני חושב שזה דבר נורא. יש לי חבר שהשם שלו נמרח בעמוד הראשון של העיתון כמטריד סדרתי וכמעט אנס, התברר כעורבה פרח טוטלי, אף אחד לא רק לא נתנצל בפניו, בטח בבטח לא שילם לו. אם העיתונות הייתה כזה מאור, כזה כלב שמירה באמת חזק, אז הייתי אומר, וואלה, סבבה. אבל חוק רגע, רגע, רגע. תסתכלו קצת על הטבלואידים של עצמכם. מדבר על פגיעה במוניטין. פגיעה במוניטין, רגע, אז אולי זה טוב שעיתונאים יפחדו יותר, וזה לא הדמוקרטיה שבסכנה פה, אלא בסך הכל הפה הגדול של עיתונאים שמפרסמים דברים לא נכונים. אבל הרי, כמו במקרים כאלה, יש תמיד את האפשרות לטבוע. בשביל זה, לכן יש חוקים כאלו. העניין של ההעלאה הצינית הזאת של המחיר, היא בדיוק בשביל להפחיד עיתונים שעומדים על סף סגירה גם ככה. הרי זה בתוך איזשהו מערך מסוים, אנחנו נמצאים בתוך איזושהי רשת מסוימת. ובהקשר הזה אני רוצה לצטט את בדיו, הפילוסוף ההוגה הצרפתי,
שקורא לדברים האלה אתיקה של ניהיליזם. זאת אומרת, זאת אתיקה, זו חקיקת חוקים שנועדה לשרת איזשהו מנגנון ניהיליסטי, היא לא נועדה לשרת מקרים של הגנה לאזרח הפשוט, היא נועדה לשרת איזשהו מנגנון מושחת, וכל פעם קוראים לזה באיזשהו שם אחר, אבל מתחת לכל זה תמיד עומדת התעמולה השמרנית והתשוקה האפלה לקטסטרופה. אז אולי רגע... יש משהו יותר עקרוני. תשמע, החוקים קיימים. מי שהוציא לשון הרע עד היום ישלם וישלם מה שצריך. יש לנו פה מערכה. מצד אחד יש לנו עיתונות, יש לנו בתי משפט, יש לנו אקדמיה. גופים שתמיד תוקפים אותם. מה המשותף להם? הם מחויבים להגיד את האמת ולחשוף. מצד שני יש לך משרדי פרסום, ממסד ביטחוני, פוליטיקאים שחיים על שקר. יש לנו פה ניסיון... זה לא רק חבר הכנסת לוין, זה ביבי נתניהו, הידיים של נתניהו. לשמור על זה שהציבור לא ידע, להשתיק, לא לשמוע שירת נשים, לא לשמוע דיווחים בעיתונים, לא לאפשר מאמרי דעה. אנחנו מחפים פה על שקר אחד גדול. זו המערכה שמתנהלת כאן. לא, אני חושב שהיא פה צריכה לצאת... רגע, לא, לא, אני חושב שהיא פה צריכה לצאת קריאה שכן, זה מסכן את הדמוקרטיה הישראלית. תן לי אבל שורת סיכום. זה הולך לשנות את פני העיתונות בישראל, זה עובר. אני יכול להגיד על עצמי ועל החברים שלי, זה רק יגרום לי ליותר מוטיבציה. אני לא מפחד, אני שוב בא לטעון פה. בפעם השנייה, אם לא שמעו אותי, הפעם הראשונה, יריב לוין, אני חושב שהוא אידיוט. אני לא יודע אם זה פרשנות. אני לא יודע אם זה פרשנות. אני לא יודע אם זה פרשנות או אמת, אבל זאת העמדה שלי. אני לא אפסיק לכתוב. אני חושב שזה יהיה די נחמד להיכנס לכלא. הרי אם יש ברירת כנס, שאתה לא יכול לשלם את הסכויים, אתה יכול ללכת לכלא. זה יהיה מאוד הירואי בשבילי כעיתונאי להיכנס לכלא, חופש הביטוי וקדימה. רציתי להגיד, תרשום עוד צ'ק של 300,000, אבל עכשיו בואו נדבר על אנשים שהחוק הזה לא מפחיד אותם כי הם מתים.